פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת ראה. שבת מברכים חודש אלול הבא עלינו לטובה. דיברנו בשבוע שעבר שהחל מט"ו באב מתחילים הימים הנוראים, כך כותבים המפרשים, כך כותב הנתיבות שלום בשם רבותינו. למדו את זה מהפסוק ואתה ישראל מה השם אלוקיך שואל ממך, מה זה 45 ימים. ראיתי עוד כמה וכמה רמזים שקשורים לעניין הזה. פרשת ניצבים כתוב, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ובסיום הפסוק כתוב, מחוטב עציך ועד שואב ממך. מפרשים, מחוטב עציך זה ט"ו באב, עד שואב ממך, הכוונה להושנה רבה. חוטב עציך, אומרת הגמרא במסכת תענית, שבט"ו באב אחד הסיבות שלא היו ימים טובים לישראל, כ-15 באב וכיום הכיפורים, בגלל שבו ביום הזה הפסיקו לכרות עצים למערכה. אז לכן זה נקרא מחוטב עציך, שואב ממך, היום האחרון של שמחת בית השואבה, זה הושנה רבה. ולכן הימים הנוראים נחשבים במשך הימים האלה מט"ו באב ועד הושנה רבה. למי שעכשיו בימים האלה מנצל את ההכנה לקראת הימים הנוראים הבאים עלינו לטובה, לוקח לעצמו סידור, מחזור, וקצת לומד את הפסוקים, את הפיוטים שנמצאים במחזור, גם של ראש השנה, גם של יום הכיפורים. ובמהלך הלימודים של סדר על חטא שאנחנו אומרים ביום הכיפורים, בסדר הזה של על חטא מופיע שם אחד העוונות, ואני אומר כאן, זה שונה בין מה שאומרים בני עדות אשכנז למה שאומרים בני עדות ספרד, וזה קצת שונה במהות, ולכן כל דבר שאומרים אותו צריך לדעת איפה אומרים את זה. היה לי פעם אחת סיפור כזה משעשע, הרגשתי מזה קצת לא נעים, אבל צריך לדעת שבן אדם הולך להגיד דרשה, הוא צריך לדעת איפה הוא אומר אותה. הזמינו אותי לשאת דרשה באיזה בית כנסת אחד, ערב כיפור. אני חושב ש... כיפור היה ביום ראשון בלילה, ומוצאי שבת, שזה היה היום שלפני יום כיפור, היה דרשה בתל אביב, איזה בית כנסת גדול מאוד. זה שהזמין אותי אומר לי, תשמע, זה דרשה שהבית הכנסת מפוצץ, מלא מפה לפה, מאות אנשים באים, אנחנו עושים תיקון מיוחד, תיקון אני לא יודע מה, סדרה של תיקונים אנחנו עושים. זה מתחיל בדרשה שלך, אחרי זה סליחות, אחרי זה תיקונים. יש אנשים שבאים בשנה, באים כיפור וערב כיפור. כאן בשכונה אומר, זה צריך להיות דרשה שתרעיד את הלבבות. טוב, שם עליי על הכתף להרעיד את הלבבות. ערב כיפור חיפשתי משהו ככה שמרעיד את הלבבות. פתחתי את המחזור, התחלתי ללמוד, מצאתי איזה נושא בתפילת נעילה. תפילת נעילה, יש פיוט שנקרא "אתה נותן יד לפושעים". תפילת הנעילה. התחלתי להסביר מה זה נקרא אתה נותן יד, על איזה יד מדובר ועל איזה פושעים מדובר, ונכנסתי ככה, החזקתי את המחזור ואמרתי, רבותיי, בואו נקרא אתה נותן יד לפושעים. ואני מסתכל על אנשים, יושבים מאות אנשים, אני רואה שאף אחד לא מבין על מה אני מדבר, כאילו אני מדבר טורקית. ואז אני אומר, מה, אתם לא מכירים את זה? ואני רואה אנשים עושים לי לא. אני אומר, הנה, אני מקריא עוד פעם, אתה נותן יד לפושעים. אחד מהקהל אומר, כבוד הרב, פושעים יש רק אצל האשכנזים. זהו, גמר לי את הדרשה. מאז למדתי דבר, לפני שאתה הולך להגיד באיזשהו מקום דבר מסוים, תראה אם זה מתאים לאנשים. אתה רוצה דרשה, אתה נותן יד לפושעים, בכזאת התלהבות, הוא בכלל לא מתקשר איתך. לא משנה, הפכתי את הדרשה, מצאתי משהו אחר, ברחתי לאיזה נתיב שונה, נגמר הסיפור. למה אני אומר את זה? כיוון שהשבוע שלמדתי פרשת השבוע, ראיתי שהמפורשים עובדים בין אחד מהעל חטא שאומרים ביום כיפור, מייחדים על חטא אחד שקשור למצווה בפרשת השבוע. אומרת התורה בפרשת השבוע, פרק ט"ו, פסוק ז', כי יהיה בך אביון מאחד אחיך ואחד שעריך, בארצך אשר השם אלוקיך נותן לך, לא תאמץ את לבבך ולא תקפוץ את ידך מאחיך אביון.
זה המצווה שהתורה כותבת כאן בפרשת השבוע. בסדר האלחט, שמתחיל על פי סדר האלפה בטא אצל בני עדות אשכנז, בסדר של אלפה בטא מופיע הראשון בכל אחד מהאותיות של א' ב' ישנם שני פסקאות. בקטע הראשון מופיע על חטא שחטאנו לפניך באונס וברצון. אין את זה אצל בני עדות המזרח, זה לא מחובר, הם שניהם נפרדים. ועל חטא השני שמופיע אצל בני עדות אשכנז הוא על חטא שחטאנו לפניך באימוץ הלב. זה החטא שמופיע, זה המצווה שכתובה כאן בתורה. אומרת התורה, ולא תאמץ את לבבך ולא תקפוץ את ידך מאחיך האביון. אצל בני עדות המזרח במחזור ליום הכיפורים זה מופיע על חטא שחטאנו לפניך בקפיצת יד. שם זה מופיע, אין אימוץ הלב. אימוץ הלב אין, יש רק קפיצת יד. טוב, אז אני צריך לדעת מה ההבדל, למה כאן זה מופיע בתור אימוץ הלב, כאן זה מופיע בקפיצת יד. אבל בכל אופן שניהם קשורים לאותו לב, כי הלב הולך כך בצורה הזאת. לא תאמץ את לבבך ולא תקפוץ את ידך מאחיך האביון. הפשוטם של דברים, כך אומרים המפרשים, שיש חיבור בין הלב ליד. יש אנשים שברגע שאתה מדבר, אתה מדבר בהתלהבות, צריך לתת צדקה, אז בלב שלו הוא מתחמם, הוא רוצה לתת, אבל כשזה מגיע ליד הוא לא מכניס אותה לכיס. יש איזו חסימה בעורק הראשי שפונה מהפרוזדור הרביעי, וההוראה לא מגיעה ליד. הוא מאוד התלהב, אפילו ירדו לו דמעות, אבל כשהוא נכנס לכיס הוא החליט שעדיף שאני יבכה מה שהוא יבכה. זהו, זה נעצר, הוא מאוד התרגש. טוב, התורה כותבת לנו את החלוקה הזאת בין אימוץ הלב לבין קפיצת היד, כי יש קשר, יש אנשים שעם הלב הם מתלהבים, אבל ביד לא מוצאים. ולכן התורה מזהירה את האזהרה הזאת בכפול. לא תאמץ את לבבך ולא תקפוץ את ידך מאחיך האביון. ולכן ועל חטא כשזה מופיע, זה מופיע בשניהם. על חטא שחטאנו לפניך באימוץ הלב, ויש כאלה שגורסים על חטא שחטאנו לפניך בקפיצת יד. האוזניים לתורה בספרו, כותב הרב סורוצקין, ישנה גמרא במסכת בבא בתרא, אומרת הגמרא, צדקה נגבית בשניים. נכון שזאת הלכה בגביית צדקה, שברגע שאדם גובה לצורכי ציבור, הגבייה צריכה להיעשות בשניים. אומר הרב סורוצקין, בדרך הדרוש, חוץ מזה שצדקה צריכה להיגבות בשניים, כותב הרב סורוצקין, התורה, חז"ל רצו ללמז לנו שצדקה צריכים להיגבות בשני תנאים, א' עם הלב וב' עם היד. אי אפשר להפריד ביניהם, כי יש כאלה שצדקה נותנים עם הלב, אבל ביד הם לא נותנים. שמעתי פעם מהרב רבי יעקב גלינסקי, שיהיה בריא, הוא אמר, השתנו הדורות. הוא אומר, פעם היו נותנים צדקה עם היד ומנשקים את הספר תורה עם הפה. הוא אומר, היום נותנים צדקה עם הפה ומנשקים עם היד. השתנו הדורות. יש שינויים. לכן אומר הרב סורוצקין, אתה צריך לעשות את הפעולה שהיא תהיה משותפת, צדקה נגבית בשניים. לחבר גם את הלב וגם את היד, שלא יהיה חציצה בין הלב ליד במצוות הצדקה. הרמב״ם, בהלכות מתנות עניים, כותב הרמב״ם על מתנות עניים, פרק י' הלכה ד', כל הנותן צדקה לעני בסבר פנים רעות, ופניו כבושות בקרקע, אפילו נתן לו 1,000 זהובים, איבד זכותו והפסידה. אדם נותן צדקה לעני, אבל פניו כבושות בקרקע. הוא אומר, כך, מספיק. הוא נותן, אבל הוא נותן את זה בכעס, הוא לא נותן את זה בשמחה. אפילו נתן 1,000 זהובים, אומר הרמב״ם, הפסיד את חוט המצווה. מה זאת אומרת הפסיד את חוט המצווה? לכאורה זה לא שייך, מה שייך להפסיד את חוט המצווה? גם אומרים חז"ל, גם בן אדם שאיבד כסף והעני מצא את הכסף, הוא גם כן מצוות צדקה. מה פירוש דבר איבד את זכותה? מצאתי בספר האיקרים של רבי יוסף אלבו, במאמר ג' פרק ל"ג, זה פרק ארוך מאוד שמדבר על עניין השמחה ועשיית המצוות, כותב בעל האיקרים שהגמול על מצוות הצדקה הוא לא על עצם הנתינה. מה שהקדוש ברוך הוא אומר, כי בגלל הדבר הזה יברכך. הקדוש ברוך הוא מבטיח לך ברכה על מצוות הצדקה. כי בגלל הדבר הזה יברכך. על מה הקדוש ברוך הוא יברך אותך? הוא על השמחה שבעשיית המצווה, לא על עצם הנתינה.
כותב רבי יוסף אלבו, נקרא את הלשון שלו, מייעד הגמול על עשיית הצדקה בשמחה, ואמר, נתון תיתן ולא ירא לבבך בתיתך לו, כי בגלל הדבר הזה יברכך השם. אומר רבי יוסף אלבו, אם השכר היה על עצם לנתינה, הייתה הצלחת התורה לכתוב כך, כי נתון תיתן לו, כי בגלל הדבר הזה יברכך. התורה לא כתבה ככה. התורה כותבת, נתון תיתן לו, ולא ירא לבבך בתיתך לו, על כן הקדוש ברוך הוא יברך אותך. שמח הברכה לעניין מה שנאמר, ולא ירא לבבך בתיתך לו. ללמדך כותב, שזה עיקרה של מצווה, לתת את הצדקה בשמחה. בספר מאור ושמש, פרשת פנחס, על הפסוק ובני גד, אומר המאור ושמש, גד רומז לצדקה. כי גד זה ראשי תיבות גומל דלים, וזה רומז לצדקה. כותב שם המאור ושמש, צריך ליתן להעני בשמחה גדולה, דכתיב על ירא לבבך. ושמעתי מהגאון רבי מנחם מנדל מרימינו, כך הוא כותב, שראה בספר קדמון, שלכן לא מברכים על הצדקה, אף על פי שהיא מצווה מדאורייתא, אתה הולך לתת צדקה, למה לא תברך על זה? משום שצריכים ליתן הצדקה בשמחה, ורובה דרובה אינם נותנים בשמחה, ואם ככה זה ברכה לבטלה. היות זה אדם שהוא נותן צדקה, הוא נותן את זה כאילו כפו עליו הר כגיגית, לכן אומר מנחם מנדל מרימינוב, לא מברכים כדי שלא יהיה ברכה לבטלה, כי עיקר עשיית המצווה של הצדקה היא נתינה בשמחה. כל מה שאמרנו עד עכשיו מהווה הקדמה למה שאנחנו רוצים לעמוד היום בשיעור. רבנו יונה, בספרו שערי תשובה, זה הספר שהחל מראש חודש אלול כל יהודי צריך לקחת אותו ביד וללמוד אותו. זה שערי תשובה, זה השערים של תשובה שכתב רבנו יונה, אבן יסוד בכל בן אדם שרוצה לבחור לעצמו דרך של תשובה. כותב רבנו יונה בשער השלישי, אות למד ה' ואות למד ו', נתון תיתן לו ולא ירא לבבך ותיתך לו. הוזהרנו בזה, להרחיק מנפשנו צרות העין ולהיותנו טובי עין, כי עניין שנאמר טוב עין הוא יבורך, ולא די במתנת היד עד אשר ניתה בנפשותינו מידת הנדיבות, על כן הזהיר ואמר ולא ירא לבבך אחר שאמר נתון תיתן לו. כותב רבנו יונה שהתורה מצווה אותך, יש כאן ציווי בתורה, להסיר מעצמנו צרות העין, וזה מה שנאמר, לא תאמץ את לבבך ולא ירא, לא ירא לבבך, לא ירא בתיתך לו. ברגע שאתה נותן לו, אסור לתת את זה ברוע הלב. כאן הוזרנו שנהיה טובי עין ולא נהיה צרי עין, כי עניין שנאמר טוב עין הוא יבורך. רבנו יונה ממשיך הלאה בעניין של אכזריות, זה לא כל כך נוגע אלינו, לכן נעצור כאן. כותב רבנו יונה, בפרשה הזאת יש לנו מצווה נוספת, חוץ ממצוות הצדקה, הוזרנו להיות טובי עין. על עניין טובי העין, אנחנו בעזרת השם רוצים היום לעמוד בשיעור, ולהעמיק בזה קצת, כי המשנה, שני משניות בפרקי אבות עוסקים בטובי עין. המשנה הראשונה מופיעה בפרק ב' במסכת אבות. אומרת המשנה, חמישה תלמידים היו לו לרבן יוחנן בן זכאי. ואלו הם רבי לזר בן הורקנוס, רבי יהושע בן חנניה, רבי יוסי הכהן, רבי שמעון בן נתנאל ורבי אלעזר בן ערך. אלה חמשת התלמידים של רבי יוחנן בן זכאי. הוא היה מונה שבחם. רבי לזר בן הורקנוס, הוא שנקרא בגמרא בשם רבי לזר הגדול, היה בור סוד שאינו מהווה טיפה. רבי יהושע בן חנניה אומר אשרי יולדתו. רבי יוסי הכהן חסיד, רבי שמעון בן נתנאל ירח חטא, רבי אלעזר בן ערך כמעיין המתגבר. כאן ממשיכה המשנה בעוד משנה, רבי יוחנן בן זכאי אומר, הם יהיו כל חכמי ישראל בכף מאזניים אחת, ורבי אלעזר בן הורקנוס בכף השנייה מכריע את כולם. אבא שאול אומר בשמו, אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מאזניים אחת, ורבי אלעזר בן הורקנוס עמהם, ורבי אלעזר בן ערך בכף השנייה מכריע את כולם, ואין סתירה ביניהם. דיברנו על זה בשבת בפרקי אבות, הסברנו שהדעה הראשונה דנה לגבי סיני, הדעה השנייה דנה לגבי עוקר הרים, השאלה בחריפות מי היה יותר גדול, השאלה בבקיאות מי היה יותר גדול, ולכן הוא אמר, כשדיברו איתו על בקיאות, רבי אלעזר בן הורקנוס היה יותר גדול, וכשדיברו איתו על חריפות, רבי אלעזר בן ערך היה יותר חריף.
מכאן אנחנו מגיעים למשנה שאנחנו רוצים לעסוק בה בסייעת הדשמיה. אמר להם רבי יוחלם בזכאי לתלמידים שלו, צאו וראו איזו היא דרך טובה שידבק בה האדם. סליחה? אומרת המשנה, צאו וראו איזו היא דרך טובה שידבק בה האדם. רבי לזר אומר עין טובה. רבי לזר בן אורקנוס אומר עין טובה. רבי יהושע אומר חבר טוב. רבי יוסי אומר שכן טוב. רבי שמעון אומר הרואה את הנולד. רבי אלעזר בן ערך אומר לב טוב. אמר להם, אמר רבי יוחנן בן זכאי, רואה אני את דברי רבי אלעזר בן ערך, שבכלל דבריו דבריכם. זוהי המשנה שמופיעה בפרק ב' באבות. כל מי שקורא את המשנה הזאת מיד שואל את עצמו שאלה, כי פרק ב' פותחת המשנה ואומרת, רבי אומר, איזו היא דרך ישרה שיבור לו האדם, כל שהיא תפארת להוסיה ותפארת לו מן האדם. אז כבר המשנה פותחת במשנה הזאת, בשביל מה חוזר על זה רבי יוחנן בן זכאי? את השאלה הזאת שואל רבי עזריה פג'ו בספרו בינה לעיתים, אומר הרב פג'ו בספרו שיש חילוק בין מה שנאמר בגמרא, במשנה הראשונה, לבין מה שנאמר במשנה של רבי יוחנן בן זכאי. רבי מדבר על ההתעלות העצמית של האדם. איזו דרך ישרה שיבור לא האדם. כאן מדברים אל האדם באופן ישיר. רבי יוחנן בן זכאי מדבר אל האדם כלפי הכלל. צאו ראו איזו היא דרך טובה שידבק באדם. איפה האדם עצמו כלפי הכלל? הוא דיבר כלפי הכלל ורבי דיבר אל הפרט. לכן נאמר במשנה שרבי אומר איזו היא דרך ישרה שיבור לא האדם. שולח אותם רבי יוחנן בן זכאי החוצה ואומר להם בבקשה צאו ראו איזו היא דרך טובה שידבק באדם. רבי לזר בן הורקנוס, הוא רבי לזר הגדול, אומר דע לך, הדרך שבה צריך לדבוק באדם הוא עין טובה. אם אתה רואה שהוא אומר עין טובה ורבי לעזר בן ערך אומר לב טוב, פירוש הדבר שאין קשר בין לב טוב לעין טובה. כי אם לב טוב ועין טובה היו אותו דבר, זה לא היה שתי ממרות. רבי לזר בן הורקנוס אומר עין טובה, רבי לזר בן ערך אומר לב טוב. לכאורה זה אותו דבר. אם אתה אומר שמישהו שהוא יש לו לב טוב, אז ודאי שיש לו עין טובה. מי שיש לו עין טובה, ודאי שיש לו לב טוב. אם אתה רואה ששני התנאים אמרו שני דברים שונים, משמע שאין קשר בין עין טובה ללב טוב. יכול להיות אדם שיש לו לב טוב ואין לו עין טובה. אחרת, אם זה היה אותו דבר, הם לא היו משמיעים שתי ממרות. שואל רבנו יונה, שם בביורו באבות, מה פירוש הדבר? איזו היא דרך טובה שידבק בה האדם? רבי פנחס בן יאיר, בגמרא במסכת עבודה זרה, בדף חף עמוד ב', אומר לנו, מה הסדר? כל המסילת ישרים בנוי על זה. זריזות וזהירות ונקיות ופרישות וטהרה, יש סולם ערכים. מה אתה שואל אותי, איזו היא דרך ישרה? על מה התכוון רבי יוחנן בן זכאי? אומר רבנו יונה, יש זהירות וזריזות ופרישות וטהרה, הכל נכון. אבל האדם לא יכול להתחיל לקחת מכל דבר קצת. הוא קצת זריז וקצת מהיר וקצת ענב וקצת אין קצת. כותב רבנו יונה, כל אדם צריך שיהיה לו מידה אחת, שבמידה הזאת הוא יהיה מושלם. מכאן ואילך הוא יכול לעבור לעוד שלב. צריכה להיות מידה אחת שבה הוא יהיה מושלם. אם ככה אומר רבנו יונה, כל אחד מהתנאים שיער איזו היא מידה שבה אדם צריך להיות בשלמות בה. אומר רבי אלעזר בן הורקנוס עין טובה. כותבים המפרשים שכל אחד מהתנאים דיבר על עצמו. כל אחד מהתנאים העיד לעצמו איך הוא עלה לגדולה. איך אני זכיתי לגדולה, אומר רבי אלעזר בן הורקנוס, אני בזכות עין טובה. אומר רבי אלעזר בן ערך, אני בזכות לב טוב. אחד אומר ואני שכן טוב. אחד אומר חבר טוב. אחד אומר הרואה את הנולד. כל אחד בעצמו ביאר איך אני זכיתי להגיע לגדולה. מה רב עטיה בספרו זכות אבות, ואומר שרבי יוחנן בן זכאי אמר להם, רבותיי, תלכו לבדוק אדם שרוצה לחזור בתשובה, מהי הדרך לחזור בתשובה. לכן הוא אמר, צאו ראו איזה דרך טובה שידבק באדם. דרך זה לשון של תשובה. הורינו דרך תשובה לבת השובבה. דרך לשון תשובה. אומר הספר עטרת אבות, שאל אותם רבי יוחנן בן זכאי, לכו תבדקו, אם בן אדם רוצה לחזור בתשובה, איך הוא יחזור לחזור בתשובה.
רבי לזר בן הורקנוס אמר עין טובה. עין טובה זה צדקה. צדקה זה עין טובה שנאמר לא תאמץ את לבבך ולא תקפוץ את ידך מאחיך האביון. אומר רבנו יונה, כאן הסתבינו על עין טובה. אומר העטרת טובות, אומר רבי לזר בן הורקנוס, בן אדם שנותן צדקה זה יקרב אותו בחזרה לעבודת השם. שנאמר ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזירה. בשעה שנבוכדנצר חלם את חלום הבלהות שלו, הוא בא לדניאל ואמר לו, אוי, אני הולך להיות בהמה, אני הולך להסתובב בין בהמות, איך אתה מוציא אותי מזה? מה אמר לו דניאל? וחטאיך בצדקה פרוק. את החטאים שלך תוכל לבטות בצדקה. אומר רב לזר בן הורקנוס, אתה רוצה בחזרה לחזור על ידי עין טובה, עין טובה זה צדקה. רבי יהושע אומר, חבר טוב, תדבק לחבר טוב שילווה אותך בדרך של התשובה. אם אתה תהיה עם חבר טוב לא תחטא, שני אנשים שנמצאים ביחד לא חוטאים, ולכן תדבק בחבר טוב, תנצל מזה. רבי יוסי אומר, לא די שיהיה חבר טוב, צריך שיהיה גם שכן טוב, אדם שיגור לידו וידריך אותו יום יום בחיי עבודת השם. רבי שמעון אומר, הרואה את הנולד, אומר הספר עטרת אבות, הוא מתכוון לכך, למה שעקביה בן מהללאל אומר, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה, דמה אין באת, אולן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד לדין מחשבון, מי שרואה את שלושת הדברים האלה ניצול מעבירה. לזה מתכוון הרואה את הנולד. רבי לזר אומר, לב טוב, אומר הספר עטרת אבות, הוא מתכוון למעביר על מידותיו, שכל המעביר על מידותיו מוכלים לו על כל עוונותיו. הוא מתכוון מי שיש לו לב טוב לוותר, מי שמבטר מוכלים לו על כל עוונותיו. עד כאן דברי הספר עטרת אבות. ישנו ביור נוסף, ועליו אנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד. המהר"ל בספרו נתיב לב טוב, זה נתיב עין טוב. למהר"ל בנתיבות עולם, זה מחולק לנתיבים. בין הנתיבים שמופיעים שם מופיע נתיב לב טוב ומופיע נתיב עין טוב. בנתיב עין טוב כותב המהר"ל יסוד, אני אקריא אותו, אבל קשה להבין מדבריו למה הוא מתכוון, ונעזרתי רבות בספר של הרב מתתיהו סלמון, בספר מתנת חיים, שם הוא מבאר את דבריו של המהר"ל, אבל קודם כל נקריא מה המהר"ל אומר. שלמה המלך אומר במשלי כ"ב, טוב עין הוא יבורך, ברכה באה לאדם על ידי טובת עין, כי נתן מלחמו לדל. רצה לומר, מי שהוא טוב עין ראוי שיהיה מתברך מן השם מתברך, כי מלחמו נתן לדל, שכאשר הוא נותן בעין טובה שלא בצרות עין, רק בהרחבה, וההפרש שיש בין לב טוב ובין עין טוב. כי לב טוב נקרא כאשר הוא חפץ להוציא טוב אל אחר, ולב רע נקרא כאשר אינו רוצה להוציא טוב אל אחר, ועין טובה נקרא כאשר הוא רוצה וחפץ שיהיה חברו בשלמות ובטוב, וההפך זה עין רעה כאשר אינו צר בשל אחר, ומפני כך טוב עין הוא יבורך. כי העין מדרכו שיהיה צר ואינו חפץ בשלימות, לכך הוא רחוק מן הברכה, וזה שהוא נותן בעין טובה מורה שהוא דבק בברכה יתרה, ולכן אם לא כן לא היה נותן בטוב. לכך כתיב טוב עין הוא יבורך, כי מלחמו נתן לדל, שמפני שהוא בעל עין טוב הוא דבק בברכה. אלה דבריו של המהר"ל בקטע הראשון של נתיב עין טוב. כדי להבין מה כתוב כאן, אנחנו נזקקים למשנה נוספת בפרקי אבות. המשנה הנוספת הזאת תפתח לנו פתח להבנת העניין. אומרת המשנה בפרק ה' באבות, מה בין תלמידיו של אברהם אבינו לתלמידיו של בלעם הרשע? אומרת המשנה, כל מי שיש בו שלושה דברים הללו מתלמידיו של אברהם אבינו, ושלושה דברים אחרים מתלמידיו של בלעם הרשע. מה ההבדל? תלמידיו של אברהם אבינו יש להם עין טובה, נפש שפלה, רוח נמוכה. תלמידיו של בלעם הרשע יש להם עין רעה, נפש רחבה ורוח גבוהה. זו המשנה. מה זה נקרא עין טובה ומה זה נקרא עין רעה? אני רוצה ברשותכם להתחיל מעין רעה. תלמידי בלעם הרשע יש להם עין רעה. מה זה עין רעה? אומר שם רבנו יונה, מה זה עין רעה? נאמר אצל בלעם, אמר בלעם לבלק, אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי השם.
אומר רבנו יונה, מה כתוב כאן בפסוק הזה? אם ייתן לי בלק מלוא ביתו כסף וזהב. שואל רבנו יונה, למה אתה צריך מלוא ביתו? יש לך עניין את הבית שלו? אתה צריך למלא את הבית שלך. אם ייתן לי בלק מלוא ביתי כסף וזהב, לא מספיק שהבית שלך יהיה מפוצץ בכסף וזהב. למה אתה צריך שיוציאו מהבית שלו את הכסף והזהב? אומר רבנו יונה, זה עין רע. מה זה עין רע? לא אכפת לי אם הבית שלי יהיה מלא. אכפת לי שהבית שלו יהיה ריק. זה עין רע. אומר כאן בלק, אומר בלעם לבלק, אני לא רוצה שהבית שלי יהיה מלא, ששלך יהיה ריק. אם ייתן לי בלק מלוא ביתו, שהבית שלו יתרוקן. אומרים חז"ל, אצל בלעם היה עין רעה. מה זה עין רעה? שהבית של השני יתרוקן. אומר מתנת חיים, אז מה זה עין טובה על פי זה? לא אכפת לי אם הבית שלי מלא, העיקר שהבית שלו יהיה מלא. זה עין טובה. וזה ההבדל שישנו בין לב טוב לבין עין טובה. לב טוב זה בן אדם שהוא טוב, באים לבקש ממנו טובה, הוא רץ לעשות. באים, עושים ממנו, רוצה. מה שאתה מבקש ממנו הוא עושה. עין טובה הוא לא צריך לעשות. מספיק שהוא רוצה שהשני יהיה לו בית מלא דברים. הוא אומר, ברבונו של עולם, תמלא לו את הבית בכל טוב סלע. אומר רבנו יונה, מאיפה אנחנו לומדים שאברהם אבינו הייתה לו עין טובה? שנאמר, אברהם אבינו אומר, לקחת בקר, ויקח בן בקר רך וטוב. אומר רבנו יונה, בשביל מה לקח בן בקר רך וטוב? אומרים חז"ל, שחט שלושה עגלים כדי להוציא מהם שלושה לשלוש לשונות בחרדה. שואל רבנו יונה, ואם הוא נותן להם פיתה, לפה, צ'יפס ושניצל, לא מספיק? למה צריכים לשחוט שלושה עגלים כדי להוציא שלוש לשונות בחרדל? למה? אומר רבנו יונה, כי אברהם אבינו היה בעל עין טובה, וההטבה של אברהם אבינו הייתה במקסימום. אם אני יכול להיטיב למישהו, אני אטיב במקסימום שאני יכול. אז בלעם הרשע רק רצה שלשני לא יהיה, ואברהם אבינו רצה שיהיה לשני רק טוב. אז שווה לשחוט שלושה עגלים כדי להוציא שלוש לשונות בחרדל. זה היסוד של אברהם אבינו. אם ככה, בעזרת השם, נוכל ללכת לשלב הבא. מי שלומד השבוע, למד דף היומי. השבוע בדף היומי עסקו הגמרות בעניין של עין. תחלואי העין, מה העין הזאת עושה, כמה העין הזאת פוגעת. כותב רב אייזיק שר בפרשס בולוק, כותב רב אייזיק שר בספר שלו, אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, אסור לאדם לעבור ליד שדה של חברו בשעה שהיא בקמותיה. הגמרא אומרת אסור לאדם, ולא משנה מי זה. לא כתוב אסור לאדם רק אם הוא אדם פשוט, אבל אם הוא רוששי וזה בסדר. לא כתוב בגמרא שאם הוא יהיה אדמור זה בסדר. ולא כתוב אם הוא ראשון לציון הוא יכול לעבור. אסור לאדם לעבור ליד שדה חברו כשהיא בקמותיה. למה? כי הוא יסתכל וייתן עין הרע. עוטב לך המהר"ל, טבע העין להזיק לשני. אומר המהר"ל, בוא אני אסביר לך, זה כך כותב גם רב אייזיק שר. הגמרא אומרת שלוש מידות טובות שמי שיש בהם הוא יהודי. שלוש מידות יש בעם ישראל, רחמנים, ביישנים וגומלי חסדים. יהודי, כשהוא נולד לו בן, הוא מוריש לו את התכונה של ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים. זו תכונה מולדת אצל העם היהודי. אבל עין טובה זאת לא תכונה מולדת. כדי לקבל עין טובה לא מספיק שנולדת יהודי. כדי לקבל עין טובה, אומרת לך המשנה, הווי מתלמידיו של אברהם אבינו. אדם בטבעו יש לו עין רעה. אדם בטבעו הרצון שלו שלא יהיה לשני טוב. כדי שתרצה שלשני יהיה טוב, אתה צריך להיות מתלמידו של אברהם אבינו. אם אתה לא מתלמידו של אברהם אבינו, אתה בטבע בילום. אומרת הגמרא, אל תעבור ליד שדה של חברו בשעה שהיא בקמותיה. למה? כי אתה תיתן לו עין הרע. אני בעל חסד גדול, יש לי ארגוני צדקה וחסד. יש לך ארגוני צדקה וחסד, הכל בסדר. אבל אל תעבור ליד שדה של חברך בשעה שהיא בקמותיה. כי טבע העין, כותב לנו המהר"ל, בטבעה להזיק.
רשי בפרשת כי תישא, כותב רשי, ואיש לא יעלה עמך, וגם איש על ירה בכל ההר, גם הצון והבקר על ירו אל מול ההר ההוא. אומר רשי, איתה ותנחומה, הראשונות על ידי שניתנו בתשועות ובקולות ובקהלות, שלטה בהם עין הרע. זה שהלוחות נשברו, זה היה בגלל חטא העגל, אבל הסיבה שגרמה היא עין רעה. איזה עין רעה? של מי? מעמד הר סיני, המעמד, בן אדם נתן עין הרע במעמד של הר סיני. אומרת הגמרא, יש לך כסף, אל תספור אותו. אל תמנה אותו. אין הברכה שורה לא בדבר המנוי, ולא בדבר השקול, ולא בדבר המדוד, אלא בדבר הסמוי מן העין. יש לך, תחביא אותו, אל תספור כמה יש שם. ברכה נכנסת בדבר שלא נתת בו את עיניך. ללמד אותנו מה הכוחו של העין. כותב הרב מתתיהו סלמון, יסוד נפלא. בא רבי אליעזר בן הורקנוס ואומר לנו עין טובה, רבי אלעזר בן ערך אומר לב טוב. לכאורה, מי שיש לו לב טוב, יש לו גם עין טובה. אומר רב סלמון, חס וחלילה. בוא אני אראה לך שאנשים עם לב טוב, יש להם עין רע. אומרת הגמרא במסכת יומא דף ט', אומרת הגמרא, בית ראשון מפני מחריו, מפני שאבו עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים. בית שני מפני מחריו, אומרת הגמרא ביומא דף ט' עמוד ב', שהיו עוסקים בתורה ובמצוות ובגמילות חסדים מפני מחריו, היו עוסקים בתורה ובמצוות ובגמילות חסדים ומפני מחריו, אומרת הגמרא, מפני שנאת חינם. שואל הרב סלמון, איך יכול להיות שבן אדם עושה גמילות חסדים ועושה שנאת חינם? איך יכול להיות? איך יכול להיות דבר כזה? בן אדם עושה גמילות חסדים ושנאת חינם. ראית פעם דבר כזה? הוא עושה גמילות חסדים והוא שונא אותו. יכול להיות דבר כזה? אבל זה מה שכתוב בגמרא. בית שני שהיה בו תורה ומצוות וגמילות חסדים מפני מה חרב? מפני שיש בו שנאת חינם. איך יכול להיות שנאת חינם? אומר סלמון, פשוט מאוד. יש בן אדם שמקים ארגון חסד כי הוא רוצה לעשות טובות. יש בן אדם שמקים ארגון חסד כי הוא רוצה שהשני לא יהיה לו חסד. שמע, באים אליו יותר מדי אנשים, הולך לו יותר מדי, הוא נהיה פופולרי. איך נוריד לו את הפופולריות? נפתח גם אנחנו עמותה, נפתח גם אנחנו ארגון של חסד, נעשה חסד, הם נותנים $1,000, אנחנו נותן 1,500, יבואו יותר אלינו אנשים. הוא לא פותח את החסד כי הוא רוצה לעשות חסד. מה הוא רוצה? הוא רוצה שהשני לא יהיה חסד. אז עושים גמילות חסדים, עושים תורה, עושים מצוות, אבל כשעושים אותה, מה מסתתר מאחורי זה? מסתתר זה שהשני לא יהיה לו. זה העין הרעה שעל זה מדבר רבנו יונה. עין רעה שהוא רוצה, ימלא, תן לי בלק מלא ביתו, את הבית שלו אני רוצה, לא את הבית שלי. הולך לו יותר מדי טוב בארגון שלו, צריך להוריד לו טיפה את הלחץ. אז הוא פותח ארגון, ברוך השם, זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו. אבל הגמרא מספרת לנו שמאחורי ארגוני החסד מסתתר שנאת חינם. כך מבאר הרב מתתיהו סלמון לדברי הגמרא. אם ככה, נוכל בעזרת השם ללכת לנדבך הבא. כותב רבנו יונה, ששפע יורד לעולם דרך צינורות. הדברים כבר כתובים במשנה ברורה, הוא כותב שלא להפוך את סדר התפילה, כי זה מקלקל את הצינורות. יש מושג, כדי פשוט להסביר לנו את העניין, יש דבר שנקרא צינורות השפע. מוריד שפע לעולם באמצעות דברים מסוימים. אומרת הגמרא במסכת תענית, כל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני. כותב השל"א הקדוש, מה זה כל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני? אומר השל"א, שביל מלשון דרך. כל העולם מקבל את השפע דרך רב חנינא בן דוסא. הוא אחד ממעבירי מצינורות השפע. ישנם דברים שמביאים שפע. אומרת הגמרא, דיברנו על זה בשבוע שעבר. אומרת הגמרא, כל מי שלא מברך, גוזל את הקדוש ברוך הוא ואת כנסת ישראל. גמרא בתחילת פרק כיצד מברכים. למה גוזל את כנסת ישראל? מי לא גוזל את הקדוש ברוך הוא? כי הפרי הזה שייך לקדוש ברוך הוא, אכלת בלי ברכה, גזלת ממנו.
אבל מה שייך לומר גזלת את כנסת ישראל? אומרים המפרשים שם בגמרא, היות וכנסת ישראל מקבלת ברכה באמצעות הברכות, אם אתה מברך הקדוש ברוך הוא משפיע שפע, אם אתה לא מברך אתה מונע מעם ישראל את השפע שמקבלים על ידי ברכה. אחד מצינורות השפע שאומר לנו שלמה המלך, אדם מקבל אותו, טוב עין הוא יבורך. אדם שהוא טוב עין, מקור הברכה זורם אל הברכה. אומר רבנו ירוחמי מאיר, בספרו דעת חוכמה ומוסר בחלק בית מאמר זין, יש הקדוש ברוך הוא, יש לו צינור שפע. הצינור זורם, זורם כל הזמן שפע. רק מה? אם יש לך עין טובה, אז הצינור פתוח, אז זורם השפע. אבל אם יש לך עין רע, ואתה רק רוצה שלא יהיה לשני, אז הצינור לא, לא, לא שאין צינור. הצינור קיים, רק יש כיפול בצינור. אם יש לך צינור שבע צול, אבל יש לו כיפול, אם יש לו כיפול, לא זורם המים, אומר רבנו ירוחם. הקדוש ברוך הוא רוצה להיטיל. אחד מהתנאים של ההטבה זה בא באמצעות עין טובה. יהיה לך עין טובה, הקדוש ברוך הוא יטיב איתך. לאחר ההקדמה הזאת, אני חושב שהגענו לנקודה. רבותיי, העניין של טובת עין הוא לא רק בכסף. טובת עין, אומרים לנו חז"ל, זה גם בלימוד. אומרת הגמרא במסכת תמורה, עשיר ורש נפגשו, עושה כולם השם. פסוק שמופיע בספר משלי. בשעה שהתלמיד הולך אצל רבו ואומר למדני תורה, אם מלמדו מאיר עיני שניהם השם, ואם לאו, עשיר ורש נפגשו, עושה כולם השם. מי שעשהו חכם לזה, עושה אותו טיפש. מי שעשה אותו טיפש, יעשה אותו חכם. עשיר ורש נפגשו, זה לאו דווקא בכסף. לא רק שהעולם הוא גלגל, ומי שהיום עשיר, מחר יכול להיות אני, ומי שהיום אני יהיה מחר עשיר, זה גם בתורה. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם יכולת ללמוד ולחדש חידושים. למה? כדי שתעביר את זה הלאה. ואם בא אליך אחד, אומר, תעשה טוב, תלמד אותי. אומר, עזוב, אין לי זמן. אין לך זמן, אומר הקדוש ברוך הוא, כל מה שנתתי לך, נתתי לך את זה בשביל השני. אם אתה לא נותן את זה, אתה חוסם לעצמך את צינורות השפע. ממשיך המדרש, מופיע בויקרא רבה פרק למד הלד. עשיר ורש נפגשו, עושה כולם השם. רש זה רש בתורה. ואיש תככים זה ששונה סדר או שני סדרים. אמר רש עם איש תככים, אמר לו, השנני פרק אחד. והשנאו מאיר עיני השם שניהם, וקנו שניהם העולם הזה, העולם הבא. עשיר ורש נפגשו, עשיר בתורה ורש בתורה. אמר לו אותו רש, לאותו עשיר, השנני פרק אחד, ולא ישנאו. אמר לו, מה ענה בי מיטב? במתניתך, במשקין או במתי? מה אתה רוצה שאני אלמד איתך? ממתי קוראים את שמה? מסכת ברכות כבר גמרתי 100 פעמים. אני לומד עכשיו מעשה מרכבה. קרי וטני, אם זה כבטח, לך תלמד עם מישהו לרמה שלך. אומר המדרש, עושה כולם השם. מי שעשה לזה חכם, יכול לעשותו טיפש, ומי שעשה לזה טיפש, יכול לעשותו חכם. ואם אתה משפיע לאחרים, ונוהג בעין טובה, הקדוש ברוך הוא משפיע לך שפע. רבותיי, מצאתי מדרש נפלא. המדרש מופיע במדרש תנחומא פרשת תרומה, רק נקדים לו הקדמה. חז"ל אומרים לנו על הפסוק, דבש וחלב תחת לשונך. דורשים חז"ל, התורה נמשלה גם לדבש וגם לחלב. למה שניהם? דבש למי שהאדם שלא מחדש בכוחות עצמו. דבש הוא כמו דבורה. הדבורה אין לה משלה כלום. אם לדבורה היה משהו משלה, היה אסור לאכול את זה. כך אומרת הגמרא. כל היוצא מן התמה, תמה. אדם המותר לאכול דבש, זה הרי יוצא מתמה. התשובה היא שאין לדבורה שום דבר. הדבורה יש לה רק צינור שהיא מעבירה את הדבש שהיא ליקטה. לכן מותר לאכול דבש. אומרת התורה, התורה נמשלה לדבש ולחלב. חלב מיוצר על ידי הפרה. הפרה מייצרת חלב. אומרים רבותינו, התורה נמשלה גם לדבש וגם לחלב. יש אפשרות לאדם לייצר חידושי תורה, ויש לו אפשרות ללקט מה שהוא רואה אצל אחרים. דרך אגב, מי שמלקט זה יותר טעים. דבש יותר מתוק מחלב. אבל החלב יותר בריא מהדבש. יותר בריא לחדש בכוחות עצמך, לעמול ולחדש. אבל יש כלל בהנקה. הנקה ממשיכה כל זמן שאתה מניק. אם הפרה שואבים ממנה, ממשיכה לתת חלב. ברגע שמפסיקים לשאוב ממנה, היא מפסיקה לייצר.
אומרים רבותינו, דבש וחלב תחת לשונך, הקדוש ברוך הוא נותן לך חלב לחדש, אם תמשיך להעניק לאחרים. אבל אם תעצור את ההנקה ותגיד לא, אני לומד לעצמי, אומר הקדוש ברוך הוא, אם כך אני סוגר את השיבר. אם אתה לא מניק, אין טעם לתת לך חלב. כל מה שנותן לך חלב זה כדי לתת לאחרים. מביא המדרש תנחומה ופרשת תרומה. חז"ל ממשילים את התורה, כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזובו. אמר רבי שמעון בן לקיש, משל לשני סוחרים. אחד יש לו משי, השני יש לו פלפלים. אומר האחד לשני, תעשה טובה, בוא נחליף, אתה לא צריך את המשי, אני לא צריך את הפלפלים, בוא נחליף. קח אתה את המשי, תן את הפלפלים. יופי. נמצא, אומר המדרש, ביד זה משי, ביד זה פלפלים. הם בסך הכל החליפו ביניהם, אבל התורה אינו כן. מה התורה? זה שונה סדר זרעים, וזה שונה סדר מועד. אחד יש לו, הוא מומחה בזרעים, יודע את כל הלכות זרעים, קהיליים, מייסר שיין, יודע את כל המשניות, כל ההלכות, ירושלמי, שולט בכל סדר זרעים. אחד שולל בסדר מועד, אומר האחד לשני, בוא, אתה תלמד אותי זרעים, אני אלמד אותך מועד. יופי, אומר המדרש, נמצא ביד זה שניים וביד זה שניים. יוצא שזה הרוויח שיש לו גם זרעים וגם מועד, והוא גם הרוויח שיש לו גם זרעים וגם מועד. יש לך פרקמטיה טובה מזו, יש לך ביזנס יותר טוב מזה, זהו שנאמר, כי לקח טוב נתתי לכם. עד כאן דברי המדרש, תנחו מהפרשת תרומה. שואל העץ יוסף במקום, אומר, מה זה כי לקח טוב? איזה מין משל זה? כל שני סוחרים עושים אותו דבר. זה אין הנמשל דומה למשל. למה? אם יש לך בן אדם שהוא סנדלר, ובן אדם שהוא חיית, אומר החיית לסנדלר, בוא תלמד אותי איך נהיים סנדלרים. אומר הסנדלר, תלמד אותי איך נהיים חייתים. הלך זה לימד אותו להיות חיית, וזה נמצא בידיהם שניים. נמצא שהוא נהיה גם חיית וגם סנדלר, והוא נהיה חיית וגם סנדלר. מה אומרים? אבל בתורה זה לא ככה. כי מחליפים פלפלים ומשי, נמצא בידו משי, בידו פלפלים, אבל בתורה זה לא ככה. אם הוא מלמד אותו זרעים, הוא גם יודע מועד. שואל העץ יוסף, מה הדוגמה? זה הדוגמה היא לא ככה, הדוגמה ממישהו שהוא חיית, עם מישהו שהוא סנדלר, נמצא בידיהם שניים. אומר העץ יוסף, ודאי שככה. אין דוגמה מהמשל שאנחנו הבאנו, אומר העץ יוסף. למה? אומר העץ יוסף, אם חיית מלמד אחד להיות סנדלר, הוא לא נהיה על ידי זה שהוא נהיה סנדלר, הוא לא יכול לעשות שני מלאכות ביחד. ברגע שהוא סנדלר, אז הוא לא חיית. גם אם הוא יודע שני המלאכות. ברגע שהוא תופר, הוא תופר חליפה, הוא לא תופר נעליים. ברגע שהוא מפסיק לתפור נעליים, הוא תופר אחרי זה חליפה. אבל בתורה אינו כן, כי ברגע שאני מתעסק עם זרעים, גם הוא עוזר לי סדר מועד. זה לא כמו שבן אדם שמתעסק עם דבר אחד הוא לא יכול להתעסק עם השני. בתורה אינו כן, הוא מתעסק בדבר אחד, הוא מתעסק גם בשני. אם ככה נוכל עכשיו להבין טוב. חז"ל אומרים לנו, הקדוש ברוך הוא נותן לך עושר. מה העושר שהקדוש ברוך הוא נותן לך? אתה עשיר בתורה. אתה עשיר בתורה, תנהג בזה טובת עין. תן אותה למישהו אחר, אל תשאיר את זה לעצמך. משה רבינו, אומרת הגמרא במסכת נדרים, אומרת הגמרא, משה רבינו הקדוש ברוך הוא נתן לו את התורה. אומרים חז"ל בגמרא מסכת נדרים, הוא נתן לו פלפולה של תורה. ומשה נהג בעין טובה ומסרה לישראל. משה את כל התורה שלו מסר לעם ישראל, לא השאיר אצלו כלום. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, כלום הוא לא השאיר אצלו. בא המדרש קהלת ואומר דבר נורא. 12,000 תלמידים היו לו לרבי עקיבא. במדרש בקהלת לא כתוב 24,000. בגמרא כתוב 12,000 זוגים של תלמידים. במדרש רבי עקיבא מדבר, 12,000 תלמידים היו לי מגבד ועד אנטיפרס. וכולם מתו מפסח ועד עצרת. נשארו לי שבע. רבי יהודה, רב נחמיה, רבי מאיר, רבי יוסי, רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר בנו של רבי יוסי הגלילי ורבי יוחנן הסנדלר. הוא אסף את שבעת התלמידים שלו והוא אמר להם, רבותיי, אני רוצה לגלות לכם למה מתו 12,000 איש. בגמרא במסכת יבמות כתוב, משום שלא נהגו כבוד זה בזה. במדרש כתוב משהו אחר. אמר להם, הראשונים לא מתו אלא מפני שהייתה עיניהם צרה בתורה זה לזה. אף אחד לא רצה ללמד את השני מפחד שמא השני יגדל ממנו. 12,000 תלמידים מתו מפני שהייתה עיניהם צרה זו לזו. כך מעיד רבי עקיבא, הוא מגלה לנו את הסיבה. אתם אל תהיו כן.
אל תעשו את אותה טעות. מיד אומר המדרש, עמדו ומילאו את כל ארץ ישראל בתורה. הייתכן דבר כזה שבעקבות זה שבן אדם צר עין לחברו בתורה ומת? אבות דרבי נתן פרק ט"ז אומרת המשנה, עין הרע כיצד שלא תהא עינו של אדם צר במשנתו של חברו. חבר מבקש ממך משהו, תכין לו דרשה, תכין לו, אל תהיה עינך צרה, אף אחד לא גונב ממך שום דבר, התורה לא שלך, אתה רע שהקדוש ברוך הוא נתן לך עשירות בתורה כדי שתעביר את זה הלאה, כדי שתעניק את זה הלאה. מעשה באחד מביא באבות דרבי נתן שהייתה עינו צרה במשנתו של חברו, נתקצרו חייו ונפטר והלך לו. למה? אומר המעורה אור על האבות דרבי נתן, בתורה כתוב כי הוא חייך ואורך ימיך, התורה מאריכה חיים, והנותן עין בחברו נתקצרים לו החיים. התורה מאריכה חיים, בא אליך בן אדם אומר, תן לי תורה, אני רוצה חיים. אתה אומר לו, לא, אני לא רוצה. אם אתה לא נותן לו חיים, הקדוש ברוך הוא לוקח ממך את החיים. אומר רבי עקיבא, אתם אל תעשו מה שעשו 12,000 התלמידים שלי. עיניהם הייתה צרה זו לזו בתורה. דיברנו בשבוע שעבר על מנשה המלך. דיברנו שלושה מלכים, אין להם חלק לעולם הבא. אחיו ירובעם ומנשה. דיברנו בשבוע שעבר על מנשה עם 100 ברכות. ממשיכה המשנה ואומרת, שלושה מלכים אין חלק לעולם הבא, וארבעה אדיוטות אין חלק לעולם הבא. מי זה? דואג, אחיתופל, גיחזי ובלעם. על בלעם דיברנו, כשדיברנו על פרשת בלעם, דיברנו למה לבלעם יש, אין חלק לעולם הבא. אנחנו רוצים לעמוד על גיחזי. גיחזי, משום מה, לא ידוע לכאורה מה הסיבה שאין לו חלק לעולם הבא. הירושלמי במסכת סנהדרין פרק י' הלכה ב' מביא למה אין לגיחזי, למה אין לו חלק לעולם הבא. אומר הירושלמי, גיחזי היה משרתו של אלישע. גיחזי, אומר הירושלמי, אדם גדול בתורה היה. גיחזי היה גדול בתורה, תלמיד של הנביא אלישע. אבל היו בו שלושה דברים שגרמו לו לאבד את עולם הבא. עין צרה, פרוץ בערווה, ולא מודה בתחיית המתים. הירושלמי כותב את זה בסדר הזה. הוא לא מתחיל עם כופר בתחיית המתים, פרוץ בערווה. הוא מתחיל בעין צרה. מה הייתה עין צרה? אני אקרא את הלשון של הירושלמי. שהיה אלישע יתיב בתינויי. אלישע מסר שיעור בבית המדרש. אלישע הנביא מוסר שיעור בבית המדרש. נו, כמה אנשים רוצים לבוא לשיעור לשמוע את השיעור? מסתום מאות אנשים. הבי גיחזי יתיב לילתרי. גיחזי ישב בחוץ ליד הדלת, ותלמידיה יחמין לי. התלמידים שבאים לשיעור רואים את גיחזי יושב בחוץ. למה גיחזי יושב בחוץ? התלמיד הכי גדול של אלישע יושב מחוץ לבית מדרש. למה הוא יושב מחוץ לבית מדרש? ואמרין, היו אומרים, גיחזי לא על וענן עלון. גיחזי לא נכנס לשיעור, אנחנו ניכנס. למה גיחזי לא נכנס? פשוט משעמם שם, אין לו חידושים לאלישע. ישב בחוץ, למדו ממנו לא להיכנס לשיעור, לא נכנסו ואמרו, אין מה להיכנס לשיעור שלו. אומר הפני משה, היה אלישע יושב ושונה, וישב לו גיחזי מחוץ לשער, וכשהיו התלמידים באים ורואים אותו, אמרו, אם הוא לא נכנס, היכן הוא נכנסים? והלכו להם. והיה המשנה ששנה אלישע נאמרת, ואין בני אדם נהנים מהם כלום. גיחזי עמד בחוץ, הוא לא אמר לו להיכנס, אבל כשראו אותו לא נכנס, אמרו, משעמם פה. למה הוא עשה את זה? מלמדים אותנו חז"ל שהמטרה הייתה צרות עין. הוא אמר, אם ייכנסו כולם, כולם ידעו מה שאלישע אומר, אז לא יצטרכו אותי, נגמר לי הקריירה. ככה כולם באים לשאול אותי, תגיד גיחזי, מה אמר אתמול הראשי ובשיעור? הוא אמר שני חידושים פצצה. כולם נאספים מולו, כולם שומעים מה אומר גיחזי בשם אלישע, יש כבוד גדול ברוך השם. אומר גיחזי, אם כולם ייכנסו לבית מדרש, מי יבוא לשאול אותי מה הוא אמר? כולם ידעו לבד, ואז אני אמר, אוי סקפלוץ', נגמר הקריירה.
מי צריך אותי? אז מה הוא עושה? יושב בחוץ, יושב בחוץ, לא נכנס, כולם אומרים, אם הוא לא נכנס, סימן שמשעמם, נגמר הנושא. אומרים חז"ל, וגיחזי מפני מה אין לו חלק לעולם הבא, משום שאינו הייתה צרה. אומר הנביא, אומר הירושלמי, ואחרי שגיחזי נזרק מאלישע כי הוא הלך לנעמן וביקש ממנו כסף, באו בני הנביאים אל אלישע ואמרו לו, הנה נע המקום אשר אנחנו יושבים שם לפניך, צר ממנו, אין מקום להיכנס בה בסמדרש. שואל הירושלמי, מה קרה? אומר הירושלמי, ברגע שזרקו את גיחזי, נכנס אחד לשיעור, שני לשיעור, שלישי, אמרו, תשמעו איזה שיעור, שיעור כזה לא שומעים. התמלא כל הבית מדרש מלא אנשים, לא היה מקום להכניס מסמר. באו לאלישע, אמרו לו, אדוני, צר המקום, צריכים להחליף את הבסמדרש. מה קרה קודם? גיחזי ישב על הפתח ואמר, רבותיי, אין מה לשמוע. אין מה לשמוע, הכל ישן, אותם שיעורים חוזר על עצמו. נגמר הסיפור. אומרים חז"ל, מפני מה לא זכה גיחזי לעולם הבא? מפני שהייתה עינו צרה, עין רעה. רבותיי, לאחר ההקדמה הזאת, עוד נקודה אחת. מצאתי מרגלית נפלאה בספר שערי אורה של הגאון רב מאיר צבי ברגמן, בחלק שני, יש לו מאמר נפלא על שבת הגדול. שאלו אותי, מה הקשר שבת הגדול למה שאנחנו אומרים פה? תכף אנחנו נראה. רבי לזר בן הורקנוס, התנא שאומר, בשעה שרבי יוחנן בן זכאי שואל אותו, צאו ראו, איזו היא דרך טובה שידבק בה האדם? אומר רבי לזר בן הורקנוס, עין טובה. רבי לזר בן הורקנוס היה בורסות שאינו מהווה טיפה. ככה מעיד עליו רבי יוחנן בן זכאי. רבי לזר בן הורקנוס הוא התנא היחיד שמופיע עשרות פעמים בש"ס בתואר רבי לזר הגדול. יש עוד כמה תנאים שנקראו בשם הזה, אבל מופיעים פעם, פעמיים, מקסימום שלוש פעמים. רבי לזר הגדול מופיע כמה וכמה פעמים, עשרות פעמים, לא בדקתי את זה, אבל אני אומר לכם, לכאורה, בסדר הדורות, עד כמה שראיתי מלמעלה, עשרות פעמים מופיע רבי לזר הגדול. למה קוראים לו רבי לזר הגדול? שתי ידיו. מה שתי ידיו? ספר תורה, נו. בורסות שלא אוהב את טיפה, ומעיין המתגבר לא מגיע לו רבי לזר הגדול. למה קוראים לו רבי לזר הגדול? מישהו יודע למה? בדרך כלל אומרים גדול שיש מישהו קטן יותר. למה קוראים לו רבי לזר הגדול? אז זה שיטה אחת, אבל השיטה השנייה אומרת שרבי אלעזר בן ערוך היה הכי גדול. אבל היו עוד תלמידים גדולים של הרבה אנשים ולא נקראו בשם הגדול. ולכן מה? אבל אתה רואה שהוא עצר לו את זה. יצא גם בת קול, אמרה הלכה כרבי אלעזר בכל מקום. גם זה, אבל למה הוא נקרא גדול? הייתי בטוח שסדר הדורות מבאר את זה, לא מצאתי בסדר הדורות. הוא מביא את כל המקומות שמופיע רבי אלעזר הגדול, והוא לא עונה למה קוראים לו גדול. טוב, הכל בסדר גמור. שבת הגדול, שנה זו, שנת תשס"ט, הוצאתי בידיים שלי ספר שנקרא שערי אורה של הגאון רב מאיר צבי ברגמן, חלק ב', הלעלתי ואני רואה דרשה לשבת הגדול. נו, דרשה לשבת הגדול, הנפתח נקרא שבת הגדול. בספר הזה פותח הרב ברגמן בשאלה עצומה, למה קוראים לשבת הגדול בשם שבת הגדול? שאלה מאוד יפה. התשובה פשוטה, כתובה בשולחן ערוך, היות וביום י' בניסן הקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל לקחת צה, וזה יצא בשבת, ועם ישראל יצא בשבת לקנות כבשים. ראו המצרים שעם ישראל מחלל שבת, קונים כבשים בשבת. אמרו להם, מה, אתם מחללים שבת? אמרו להם, כן, הקדוש ברוך הוא ציווה בי' בניסן לקחת כבש, לקשור אותו לקרי המיטה. הולכים היהודים, קונים כבשים, קושרים את הכבשים לקרי המיטה, והמצרים לא עושים להם כלום, זהו נס גדול. ולכן נקרא שמו שבת הגדול. כך כתוב בהלכה. הסיבות נוספות מופיעים שמה, שבשבת הזאת דורשים הרבה הלכות גדולות, לכן הוא נקרא שבת הגדול. יש כאלה שמביאים בגלל שבהפטרה שקוראים בשבת הזאת, פסוקים מספר מלאכי, שם מסתיימת ההפטרה,
שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו את אליהו נפיא לפני בו יום השם, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו נפיא לפני בו יום השם הגדול והנורא. טוב, כל מיני סיבות הגדול, הכל נפלא. בא הרב ברגמן ועושה רעיון, בונה שם יסוד נפלא, פשוט בומבוניירה, הוא בונה שם דבר נפלא. דבר ראשון, לקדוש ברוך הוא קוראים גדול, נכון? מי שהתפלל עכשיו 18 יודע, הקל הגדול, הגיבור והנורא. אז זה לא רק שאת אנשי הכנסת הגדולה תקנו את זה בנוסח התפילה, בתורה זה כתוב, ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה. הקדוש ברוך הוא נקרא גדול. כך אנחנו גם אומרים בברכת המזון, בשעה שאנחנו אוכלים, אנחנו אומרים, ואל יחסר לנו מזון לעולם ועד, בעבור שמו, איזה שם? הגדול. הגדול. מה זה השם הזה הגדול? הקדוש ברוך הוא קוראים לו גדול. למי עוד קוראים גדול? מי אתם מכירים שקוראים לו עוד גדול? לא, אני מדבר גדול הדור, לא, גדול הדור זה נכון. אני שואל מה כתוב בחז"ל, מה כתוב? גדול הדור זה נכון. אני מדבר מה כתוב בחז"ל, מה כתוב בנביאים. למי עוד קוראים גדול? מי? אברהם אבינו. איפה כתוב על אברהם אבינו? פסוק בספר יהושע. האדם הגדול בענקים. זה אברהם אבינו, אברהם אבינו נקרא גדול. מי עוד קוראים לו גדול? מי? כהן גדול, נכון, אבל כהן גדול, נכון, כהן גדול. מי עוד? עשיו? מה עשיו? ויגדלו הנערים, אחיו הגדול. הוא היה גדול מיעקב, אז כל מישהו גדול מאב שלו נקרא גדול. גדול. איפה כתוב? מישהו מקבל תואר גדול. למי עוד קוראים גדול? אברהם אבינו גדול, הקדוש ברוך הוא גדול. מי עוד גדול? מה שכתוב בכתובים. ישנה אישה אחת שקראו לה גדולה. האישה השונמית. האישה השונמית קראו לה גדולה, נכון מאוד. מרדכי היהודי גם קוראים לו גדול. איפה? כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול היהודי. מרדכי קוראים לו גדול. יש תפילה אחת שקוראים לה גדול. איזה תפילה? הלל הגדול, כי לעולם חסדו. מה שאנחנו אומרים 26 כי לעולם חסדו, זה נקרא הלל הגדול. הירח גם כן נקראת בתורה בשם גדול. את המאור הגדול לממשלת היום, ואת המאור הקטן לממשלת השמש. השמש נקראת גדולה. את המאור הגדול השמש נקראת גדולה. ומי עוד קוראים לו גדול? רבי אליעזר נקרא גדול. נו, עכשיו לך תעשה מזה דרשה. מצאת גדול, כולם גדולים, אבל לך תבנה מזה משהו. בא הספר שערי הוראה ויוצר כאן יצירת מופת, פשוט יצירת מופת. על כל היסוד שלו, על שבת הגדול, גם כן גדול. הוא מחפש למה קוראים לזה גדול. אז חיפש בכל מה שנקרא גדול, ובנה עם זה בניין גדול. תשמעו איזה רעיון. בגמרא במסכת פסחים קי"ח שואלת הגמרא, ולמה נקרא הלל בשם הלל הגדול? אומרת הגמרא, מפני שהקדוש ברוך הוא יושב ברומו של עולם ומחלק מזונות לכל בריאה. אומר רש"י, שהקדוש ברוך הוא יושב ברומו של עולם, דכתיב הודו לכל השמיים, וכתיב נותן לחם לכל בשר, והיינו דבר גדול. מי שנותן מזון לשני, מי שמפרנס את השני ודואג לשני, הוא נקרא גדול. לכן בברכת המזון שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם ואל יחסר לנו מזון לעולם ועד. למה? בעבור שמו הגדול. כי אם אתה נקרא גדול, אתה חייב לפרנס אותנו. כי למי קוראים גדול? גדול קוראים למי שמפרנס, מי שנותן, מי שנדיב, מי שמעניק, מי שנותן לזולת נקרא גדול. מבקשים מהקדוש ברוך הוא שייתן לנו לחם בעבור שמו הגדול, כי זה השם שלך. אם ככה נוכל בעזרת השם להבין. אברהם אבינו שהקים בתי תמחוי בכל צומת דרכים ונתן לכל האנשים לאכול והייתה אשל בבאר שבע, אברהם אבינו נקרא האדם הגדול בענקים. למה? כי הוא זה שנתן פרנסה לכולם, נתן להם לאכול, קוראים לו גדול. האישה השונמית שפתחה חדר בבית שלה ונתנה לאלישע לגור בו ועשתה לו מיטה ושולחן וכיסא ומנורה, וכתוב בזוהר הקדוש היא גם נתנה לו לאכול, וכך כתוב במדרש שוחר טוב על ספר שמואל
שהאישה השונמית דאגה לו לאוכל, לכן נקראת האישה השונמית בשם אישה גדולה. כי מי שדואג לפרנסה והוא נדיב ונותן נקרא בשם גדול. מרדכי היהודי, כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול היהודים, למה? כי הוא דורש לכל, דורש טוב לעמו. מי שדואג לעמו ודואג להם הוא נקרא בשם גדול. השמש שמעניקה לירח את כל האור שלה, כי לירח אין משלה כלום, את כל האור מקבלת מהשמש, נקראת השמש בשם המאור הגדול. אם ככה קיבלנו תמונה מה זה מאור הגדול. אומר הספר שערי אורה, ולולי דמסתפינה, אני חושב שלכן קוראים לו בשם רבי לזר הגדול. אני רוצה להוסיף על דבריו, הוא כותב לולי דמסתפינה, ואני אומר הלולי דמסתפינה על הלולי דמסתפינה שלו. כתוב בחז"ל שכל אחד ואחד מהם, מאותם תנאים שרבי יוחנן בן זכאי שלח אותם לראות איזה מידה טובה שידבק באדם, כל אחד הביא את הניסיון הפרטי שלו. כך אני חושב מופיע במחזור ויטרי. כל אחד חזר ואמר, אני אספר לך איך אני גדלתי להיות תנא. אומר רבי אליעזר בן הורקנוס, אומר, אתה יודע איך אני גדלתי? כי הייתה לי עין טובה. מי שיש לו עין טובה הוא מיטיב, ומי שמיטיב נקרא גדול. זה היסוד שכתוב שם. אדם שמיטיב לזולת, השם שלו הוא גדול. רבי אליעזר בן הורקנוס, שחז"ל אומרים עליו בורסות שאינו מאבד טיפה, הוא לא מעיין המתגבר. למעיין המתגבר יש כל הזמן מים שנובעים. לרבי אליעזר, רבי אלעזר בן הורקנוס, לא היה מים שנובעים. בורסות, פירוש הדבר, יש לך בור, אתה סד אותו בסיד, מה שנכנס בתוכו נשמר. אם אתה מוציא החוצה, חסר לך. רבי אליעזר בן הורקנוס, כמו שהעירו פה, הרים את שני ידיו לפני מותו, גמרא במסכת סנהדרין דף ס"ח, ואמר, שתי ידיי כשני ספרי תורה. רבי יהושע, התלמיד שלו, כשהוא היה נכנס לבית מדרש של רבי אליעזר בן הורקנוס, היה מנשק את האבן שישב עליה רבי אליעזר בן הורקנוס, ואמר, האבן הזאת היא הר סיני, ומי שישב עליה הוא אהרון הברית. רבי אליעזר בן הורקנוס, לפני פטירתו, מצהיר הצהרה בגמרא במסכת סנהדרין, יש לי מידע על 300 הלכות בבארת עזה. יש לי מידע 3,000 הלכות בנטיעת קישואים, ולא היה אדם שהיה שואלני בא מעולם. רציתי להעמיק, כמה רציתי להעמיק, כמה תורה למדתי וכמה תורה לימדתי, כמה תורה למדתי מרבותיי ולא חיסרתי מהם, אלא ככלב המלקק מן הים הגדול, כמה תורה אני יצרתי מהם, כמה שסיפקתי לתלמידיי, איננו אלא כמו לקחת קולמוס להדביל אותו בדיו. כמה הטבה הייתה לרבי אליעזר בן הורקנוס. עין טובה. אומר לנו רבי אליעזר בן הורקנוס, אתה יודע איך אני הגעתי למה שהגעתי. הגעתי בזכות העין הטובה, זאת המידה שלי. עין טובה, כותב הרב ברגמן בספר שלו, זה היסוד של אדם שמיטיב. מי שהוא נדיב ונותן, נקרא בשם גדול. לאחר ההקדמה הזאת, רבותיי, תרשו לי לומר דבר שאני יכול להגיד אותו בחוג סגור. מחוץ לבני ברק אני לא מעז להגיד את זה. פה אני יכול לדבר את אשר על ליבי. השבוע כשלמדתי על נושא של עין טובה, הלעלתי בכל מיני ספרים. אחד הספרים שהגיע לידיי, שלקחתי אותם, הוא בספר שנקרא הארת דרך. ספר שכתב אותו הגאון רב אורי וייסבלום, שליטה המשגיח של ישיבת נחלת הלוויים בחיפה. יש לו שם פרק על עין טובה ועין רעה. מה פתאום הסתכלתי בספר הזה? כי מישהו אמר לי, תשמע, אמר, שאל אותי על מה אני מדבר השבוע, אמרתי לו על עין טויבו. הוא אומר, או, זה חשוב מאוד, תקרא ספר הארת דרך. הוא הפנה אותי לשם. למה הוא אמר לי את זה? כי אמרתי לו, תראה מה זה בין הזמנים. בסך הכל יצאנו בין הזמנים, אנחנו 3 שבועות מתחילת חודש אב. ותראה מה קורה ביהדות החרדית
בחודש הזה, בחודש הזה למעלה מ-100 יתומים, בחודש אחד. בחודש אחד 100 יתומים, אנשים שנפטרו, אתה לא מחבר את כולם ביחד. אני לא יודע אם מגיעים ל-200 שנה. עם 100 יתומים שיגשו לראש השנה בלי אבא. שלא יהיה להם אבא שישים עליהם יד ויברך אותם לפני תפילת יום כיפור. ואתה חושב, אתה קורא, מה זה? על מה עשה השם לנו? מה חורי האף הגדול הזה? תראו מה שהולך כאן. הרב דוב סלמון, יום שישי שעבר, יהודי שאם הוא היה נשאר חי איתנו, כנראה היה גדול הדור. כנראה. בגדלות, בידע שלו, בעמקות שלו, אנשים מספרים איך הוא היה נראה, בגדלות התורה שבו. סיפר לי השבוע יהודי, אני לא הכרתי את הרב סלמון, וחבל. סיפר לי יהודי השבוע מחסך הסיפור, לא אחרי מות קדושים, לפני מות קדושים. הרב סלמון קיבל טיפולים בבית חולים הדסה עין כרם. יום אחד מצלצלת אליו הרופאה, אומרת לו, תבוא, מחר בבוקר אתה יכול לקבל טיפול. הפרמטרים שלך בדם מאפשרים לקבל טיפול כימי. תבוא. הוא אומר לרופאה, אני לא יכול, מחר יש לי שיעור כללי בכולל. מה הכולל? הוא אומר, מחר טיפול. לא, פיקוח נפש. נוסע לירושלים, עושה טיפול. הוא מגיע לבית חולים. הוא מגיע לבית חולים, הרופאה מסתכלת עליו ואומרת לו, אתה נראה כמו תשעה באב אחרי צהריים. מה קרה לך? למה אתה כזה שבור כזה? מה קרה לך? לא, אני במצב הזה לא יכולה לתת לך טיפול. אתה צריך להיות לוחמני. אתה לא יכול לבוא כזה שפל ברך. תהיה חזק. במצב הזה אני לא מטפלת בך. עד שלא תתחזק ותרגיש שיש לך כוחות לעמוד בזה, אני לא נותנת לך טיפול. הלך לחוץ, מחוץ למחלקה, ישב ברחבה בחוץ. פתאום הוא רואה 5 אברכים מהכולל שלו. עוברים במחלקה, מה אתם עושים פה? אמרו שהרב לא יהיה היום, אין שיעור כללי, אז באנו לבקר חבר תושב אופקים שמאושפז פה. באנו לבקר, ניצלנו, לקחנו רכב, 5 אברכים, עלינו לירושלים לבקר אותו, אומר, טוב שבאתם. ברחבה, אומר, רבותיי, עכשיו שיעור כללי. נעמד, נותן להם שיעור 1.5 שעה, כולו מזיע בלעת של קדושה, גומר את השיעור, חוזר מחוייך למחלקה, אומרת לרופאה, מה קרה? אמרתי שיעור, אומר, את יכולה לתת לי טיפול. זה היה הרב סלמון, לא הכרתי, סיפור. השאיר בבית 9 יתומים, נפטר בגיל 52. הרב אייזן, תושב ביתר, בגיל 41, השאיר בבית 12 יתומים. הרב מאיר מנדלמן, תושב שכונת אור החיים, 15 יתומים. בניין אחד לידו, הרב שוורץ, 10 יתומים. 3 רחובות משם, הרב אפרים כהן, 13 יתומים. מוצאי שבת שעבר, נוחת לו הרב עוזיאל חמדי. באמצע מוידים, נופל על הרצפה, מת, 4 יתומים. אדם צעיר, כלום, מתפלל מהירים, מקבל עול מלכות שמיים. הולך. אתה לוקח דף ועט, עושה חשבון בין הזמנים אחד, 100 יתומים. לא ג'קי, לא רמיר בעל הנס, לא מוחרקה, לא נוסע לבניה, שום דבר. 100 יתומים שאין להם אבא, אין להם אמא. על מה עשה השם לנו, מה חורי האף הגדול הזה? אסור לנו להיות אטומים, הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו. הוא מדבר אלינו בבין הזמנים, שיש זמן לשמוע. יש זמן לפתוח את הלב, הקדוש ברוך הוא רוצה משהו. דיברתי על זה עם מישהו, אומר לי, תשמע, הרב אוזנר לפני 3 חודשים באו אליו ראשי הקהילה בבית מדרש שלו, אמרו לו, תשמע, בקהילה שלנו יש 10 יהודים חולי סרטן. בקהילת חכמי לובלין, 10 יהודים חולי סרטן. באו לרב, שאלו אותו, כבוד הרב, הקדוש ברוך הוא רוצה משהו, מה הוא רוצה? אמר להם הרב, לא נותנים להתפלל כמו שצריך. לא נותנים להתפלל. מה זה נותנים להתפלל? אמר להם, מדברים בתפילות, הוא אמר. מדברים בתפילות, חזרת השעת, קריאת התורה, יוצרים חיץ לתפילות, התפילות עולות למעלה. יפסיקו לדבר, אפשר להתפלל. מיד אברכים לקחו על עצמם תקנות בכל הישיבות של חכמי לובלין, בכל החניכי ישיבות חכמי לובלין, לא מדברים בתפילות, החתימו את כולם. זה הרב אוזנר. בספר הארת דרך הוא כותב דבר נורא. אני לא אומר את זה בשמי, אני אומר את זה בשמו. יש כתובת.
הוא כותב שהוא דיבר כבר לפני שנים, הספר הזה אני חושב יצא לפני 7 שנים, הוא דיבר עם יהודי גדול, כך הוא כותב, אחד מגדולי הדור, הוא שאל אותו שבאופן פרופורציונלי הציבור החרדי חולה יותר מכל ציבור אחר במחלת הסרטן. כך הוא כותב. סטטיסטיקה, לא יודע אם זה נכון או לא. סטטיסטיקה. הוא שואל בשם מה זה בא? התשובה היא, מה זה סרטן? סרטן, יש לבן אדם מלא תאים, פתאום יש תא אחד שגודל ומתחיל לאכול את שאר התאים. אוכל, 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 זהו. זה הטבע של סרטן. מצליחים לחתוך אותו, חותכים אותו, אחרי זה מקרינים עליו או טיפולים שעוצרים את ההתפתחות של התא שכל הזמן אוכל. מה פתאום? הוא פתאום מתרבה, מחליט לאכול, אף אחד לא יודע למה. ככה, תא אחד החליט להשתגע. התא המשוגע הזה שמתחיל לאכול את השני, הוא בסוף מחסל את הבן אדם. זה הסרטן, זה התכלית של הסרטן. כותב הספר הערת דרך, שבן אדם אחד מתפתח, הוא הולך ואוכל את השני. כל היסוד הוא אומר שמחלת הסרטן שפוסה זה בגלל העין הרעה שבן אדם לא טוב לו כשלשני טוב. למה נהיינו בעלי עין רעה? למה כשבן אדם עושה טובה לשני? למה כשבן אדם עוזר לשני? אתה שומע מילה, אל תהיה פרייר. מה, אתה נחנח? אתה לך לך, איזה מילים. בא בן אדם, עושה לך טובה, עושה לך חסד, אומר, מה, ויתרת לו? למה לא שחטת אותו עד הגרוש האחרון? מה, אתה פרייר? למה פרייר? מה אכפת לך שהשני גודל? מה אכפת לך שהשני מרים קומה? מה אכפת לך שהשני מוציא מרפסת? למה צר לך שהשני מתרחב? עין רעה, אומר לנו רבנו יונה, זה תלמידיו של בלעם הרשע. אם ייתן לי מלוא ביתו, אני רוצה את הבית שלו. מה אכפת לך הבית שלו? תבדוק את הבית שלך, למה אתה מתעסק בבית של השני. אברהם אבינו היה בעל עין טובה, שיהיה רק לשני טוב, זה אברהם אבינו. הוא רוצה שיהיה לשני טוב, זה תלמידיו של אברהם אבינו. אומרת הגמרא במסכת בבא קמא, שלא תחשבו לרגע שאלה שמתים, אלה שעשו את הבעיות. אלה שעשו את הבעיות נשארים לחיות. אומרת הגמרא במסכת בבא קמא דף סמך, אין פורענות באה לעולם אלא בזמן שרשעים בעולם, ואינה מתחילה אלא מן הצדיקים, שנאמר כי תצא אש ומצא קוצים. אבל מה נאכל? מתי האש יוצאת? בשעה שיש קוצים. אבל אינה מתחלת אלא מן הצדיקים, שנאמר ונאכל גדיש. אומרת הגמרא במסכת בבא מציעא, למדו אותה השבוע, והסיר השם ממך כל חולי. איזו מחלה שיש בה כל החולאים שבעולם. אומרת הגמרא, אומריו זו עין. העין מביאה עלינו את כל המחלות. מה שדורשים מאיתנו, שנהיה בעלי עין טובה, שנרצה שלשני יהיה טוב. אומר לנו שלמה המלך, אדם שיש לו עין טובה, טוב עין הוא יבורך. אנשים נוסעים לצדיקים לקבל ברכה, נוסעים לקברים להתפלל. אומר לך חופץ חיים, הקדוש ברוך הוא נותן ברכה, לא מצדיק ולא מבבא, מהקדוש ברוך הוא ישירות. טוב עין הוא יבורך. חודש שלם ליום הדין אתה רוצה ברכה, חודש שלם תנהג בעין טובה. שיהיה לו טוב, שאורך השם שיהיה לו שיתרחב. ברוך השם קנה דירה, חבל שחמישה חדרים, חבל שלא וילה. למה קנה אותו קטן שיקנה אותו גדול 20 מקומות על חשבון העתיד? למה לא? עין טובה, מה מפריע לך? תופס לך חנייה, אוכל לך מקום, מה אכפת לך? כל אחד ואחד צר עינו בשני, למה זה? אומר לנו שלמה המלך, טוב עין הוא יבורך. אומר רבנו יונה, נשתבינו בפרשה, לנהוג בעין טובה, אם כך ננהג וכך נתנהג. השבת הבאה לטובה, שבת מברכים חודש אלול, החודש האחרון שמברכים בשנה הזו, אין עוד ברכת החודש, לתשרי לא מברכים. אם ננהג בעין טובה, יהי רצון שימלא השם כל משאלות ליבנו לטובה, ונזכה כולנו בעזר השם לחודש טוב ומבורך ולכתיבה וחתימה טובה.